בואו נדבר על פטריות הזיה ועל כל מיני סמים פסיכדליים למיניהם לטיפול בחרדות, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. יצא לי לראות כמה פעמים אנשים ששאלו לגבי זה וגם באופן אישי שדיברו איתי ושאלו אותי לגבי זה, וחשוב לי לדבר על זה, גם על הפחד מזה וגם על הטיפול בזה ועל המורכבות של החומרים האלה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. היום בסרטון אני רוצה לדבר על פטריות הזיה וכל מיני סמים פסיכדליים, גם כדרך טיפול וגם בפחד שיש לאנשים מהם. אז דבר ראשון לפני הכל אני אגיד שאני לא מעודדת להשתמש בזה או להתנסות. אין פה גם שום המלצה רפואית ובכלל באופן כללי אני לא מתמחה בהתעסקות בזה. חשוב לי רק להבהיר כמה דברים בנושא הזה. לגבי טיפול בסמים פסיכדליים. באופן כללי קודם כל חשוב לדעת שבארץ זה לא חוקי. נכון להיום ההתעסקות בסמים פסיכדליים, לרוב אני יודעת שזה נעשה ככה מתחת לפני השטח בצורה ובאופן לא חוקי או מחוץ לישראל. חשוב לי להגיד כמה דברים חשובים על זה. קודם כל צריך מאוד מאוד להיזהר. לא סתם יש חשש סביב זה. נכון, יש מקומות בעולם, זה עדיין בגדר ניסוי, זה לא איזשהו משהו נפוץ ככה לקהל הרחב, זאת עדיין במסגרות יותר של מחקר, שנעשה טיפול בכל מיני סמים פסיכדליים, פטריות הזיה למיניהם, עושים מחקרים כדי לראות. באמת בעבר היו משתמשים בסמים לצורך טיפול בפוסט טראומה וטיפול באמת בכל מיני הפרעות נפשיות. עם זאת, חשוב להדגיש שזה היה נעשה עם מטפל שנמצא, אדם שנמצא שם, מכיוון שבאדם יכול להיכנס לטריפ רע, ומאוד מאוד חשובה התגובה של הבן אדם שנמצא שם. היום, ברגע שזה נעשה במסגרת של ניסוי, שמים שם איזשהו מטפל שיש שם כדי לטפל את הסיטואציה, אבל היום ברוב המקרים שזה נעשה, זה נעשה דווקא לא בצורה הכי מפוקחת, והכי מאורגנת ומסודרת, וכן בצורה שכוללת בתוכה גם את הסכנות שיכולות להיות בתוך זה. חשוב להבין, לפעמים אנשים מאוד מאוד נואשים, חשוב להבין שכשעושים את זה בצורה לא מבוקרת, זה לא אני פשוט אתארגן מאיזה מישהו על פטריות הזיה או על סמים פסיכדליים, פשוט יעשה את זה עם חברים או לבד בבית והכל יהיה טוב. ממש לא. זה לא ככה, אם כבר בעצם זה עובד דרך זה שיש מטפל ששומר עליכם ונמצא שם, מכיוון שאם אתם תיכנסו לתוך ההזיה, אז הוא יהיה שם לתת את הפידבק ואת הקונטרה, באמת זאת אומרת לאזן אתכם ולדבר אתכם וככה לתפעל את הסיטואציה ולא לתת לכם להיות לבד בתוך הדבר הזה, מכיוון שבלבד בתוך הדבר הזה יכול לקרות לכם דברים מאוד לא טובים. ודבר נוסף, גם אם אתם הולכים ואתם עושים את זה אצל מטפל, צריך לשים לב מה זו המסגרת הטיפולית הזו, מי זה המטפל הזה, גם איפה זה נעשה, איך זה נעשה, במה הוא מטפל. זאת אומרת, גם לבחון את המצב הזה. לצערי, יצא לי לשמוע על אנשים שבאמת התנסו בפטריות הזיה ובסמים פסיכדליים ופיתחו הפרעות נפשיות מורכבות, וגם באמת על אנשים שנסו לטיול בחול וככה רצו להתנסות בזה בחול עם שמן או איזה ככה מטפל ככה איזושהי חווייתית באו לעשות, ובמקום זה יצאו משם עם פוסט טראומה וצלקות נפשיות. ולכן ככה מאוד מאוד חשוב לי להזהיר. כן, יש מחקרים, יותר במסגרת של מחקר זה נעשה בצורה מאוד מבוקרת ומסודרת, שבהם באמת משתמשים בסמים שהם יותר פסיכדליים ופטריות הזיה ועוד כל מיני, בכלל בכללי כל מיני חומרים משני תודעה על מנת לפתור פוסט טראומה או חרדות או דיכאון או כל מיני דברים כאלה, כל מיני בעיות נפשיות כאלה ואחרות. המחקר עדיין עובד על זה, יש הרבה מידע בנושא על המחקר, אבל מבחינת טיפול בזה אין ממש טיפול שפתוח לציבור, ולכן תיזהרו, כי יחד עם זאת שאין באמת טיפול מסודר ומפוקח שפתוח לציבור, יש הרבה אנשים שכן מציעים פשוט לבוא אליהם והם ייתנו לכם, תשימו לב,
תשימו לב, כי לפעמים אנשים באמת בשביל להרוויח עוד קצת כסף, מוכנים לסכן חיים של אחרים. ובעיקר אני מדגישה, המטרה היא לא לקחת ופשוט לעשות לבד. זה לא. כי יצא לי כבר לשמוע על אנשים שפשוט החליטו, אז אני אקנה, אני אלך, אני אתארגן, אני אקנה, אני אקח לבד ויאללה, והכל ייפטר. ממש, ממש, ממש לא. ממש לא. באופן כללי, בעיניי יש יותר סכנות מרווח, יותר חסרונות מיתרונות, לכן לא הייתי ממליצה פשוט לקפוץ על זה. זה בטח ובטח לא איזושהי תרופת פלא, כמו שככה מנסים לתאר את זה. אם זאת הייתה באמת תרופת פלא, אז לא היו אנשים שהיו מפתחים איזה הפרעות נפשיות, שבגלל זה אגב זה לא חוקי, מכיוון שיש את הסיכון שזה יפתח כל מיני הפרעות נפשיות, ולכן אני ממש ממליצה להיזהר עם זה, לא להחליט פשוט לקחת על דעת עצמכם. אני פשוט אקח בבית לבד ויהיה בסדר, ממש לא. יש המון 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 שיטות טיפול, תנסו, תלכו, תעשו, יש באמת עוד הרבה דברים. אנשים לפעמים מיואשים, חושבים שזה יהיה להם פתרון פלא, וזה יכול להוביל אותם דווקא למצב הרבה יותר גרוע ממה שהם היו בו, שאז באמת הם ירגישו מה זה ייאוש אמיתי וקושי אמיתי. יש המון שיטות טיפול. צאו, תתנסו, תעשו, אל תרוצו. אנשים לפעמים מחפשים את הפתרון המהיר והקל, ובמקום זה יכולים לעשות לעצמם נזק. חושבים שאם פשוט, הנה אני אלך, אני אקנה את זה, אני אקח, ויאללה, ביי, מחר זה יעלם לי. לא, זה לא עובד ככה. ולכן ככה יצרתי את הסרטון הזה, באמת בשביל להזהיר, כדי שאנשים לא יעשו שטויות ויפגעו בעצמם, כי לצערי אני פשוט מכירה באופן אישי אנשים שפשוט מאוד מאוד פגעו בעצמם עם הדבר הזה, והתהליך טיפול אחר כך מאוד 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 לא פשוט ומאוד ארוך, ואנחנו מדברים כבר על בעיות שהן הרבה יותר מורכבות ויותר פסיכואקטיביות מאשר חרדה ודה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה ודיכאון. אם הסרטון הזה נתן לכם איזשהו מענה ואתם חושבים שחשוב שהוא יגיע להרבה אנשים כדי למנוע מהם לעשות שטויות וטעויות רק כי הם לא יודעים מה לעשות והם חושבים שאולי זה יפתור להם את הבעיה, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שזה יגיע לעוד אנשים. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי וניפגש בסרטון הבא. ביי!